אנחנו רוצים לעבור עכשיו לתל אביב, שם נמצא שמעון ריקלין. שמעון, ערב טוב. הלאה, ערב טוב, אנחנו נמצאים בדרום תל אביב, בחוף נווה שאנן, תודה רבה לך יונתן, אנחנו מתחילים את התוכנית. אנחנו נתחיל, לפני שאני אספר מה הקופסה המיוחדת הזאת עושה פה, ומה יש בתוכה, באמצעות האנשים הנכבדים שנמצאים לידי, אנחנו נתחיל בנושא של פסיקת בגץ במצפה קרמים. ערב טוב לחבר הכנסת מתן כהנא. ערב טוב, שמעון. מתן, שוב אכלנו אותה? תקשיב, אני מתאמץ לברור מילים כדי לא להישמע קיצוני מדי, אבל מה שקרה פה היום זה פשוט חרפה כמעט אנטי-ציונית. פשוט לא יאמן שבג"ץ, שמגן על בתים של מחבלים ומונע פעם אחר פעם ממדינת ישראל את יכולת ההרתעה על ידי איזשהו מורה על אי הריסת בתי מחבלים, מורה היום לפנות יישוב שמדינת ישראל בנתה, מדינת ישראל קבעה את המקום שלו, מקום שבית המשפט המחוזי אמר שאפשר להפעיל שם את תקנת השוק, את סעיף 5. פשוט זה הזיה מטורללת לחלוטין. כן, שוב אכלנו אותה. תשמע, גם היועץ המשפטי לממשלה נדמה לי יישאר שהיישוב יישאר, אפילו בוגי יעלון יישאר. אנחנו ראינו מה קרה עם יני מזוז בבית של מחבל שאומר שהמעשה לא מספיק קיצון או משהו דומה. יישוב שלם פה אומרים לו בואו נהרוס. מתן, אתה באמת, אני רוצה להידבר איתך לעומק. איך הגענו למצב שבמדינה יהודית בית משפט כל כך חס על בית של מחבל וכל כך ליבו גס ביישוב שלם של יהודים? מה זה? שמעון, כששופטי בגץ במשך שנים על גבי שנים ממנים את עצמם, ממנים אחד את השני, דואגים להישאר בתוך אני מנסה לברור מילים, אבל נשארים בתוך החונטה הזאת שלהם, איך זה לא יקרה? איך זה לא יקרה? אני אומר לך, זה פשוט גישות אנטי-ציוניות. אני לא מוצא את המילים הנכונות לבטא את הסלידה מהאירוע הזה שקורה פה עכשיו. חבל שאתה, אתה יודע מתן, אולי אם היינו מדברים קצת יותר בצורה קיצונית לאור המעשים הקיצוניים של בגץ, אולי דברים היו יותר זזים. שמעון, חייבים לרסן את בגץ, חייבים לחוקק פסקת התגברות, חייבים לחוקק את חוק ההסדרה. היועץ המשפטי לממשלה אמר, אל תעשו חוק הסדרה, כי אפשר את מקרים כמו מצפה כרמים להפעיל את סעיף 5 לתקנת השוק, וזה תהיה הדרך. חוק ההסדרה הוא קיצוני מדי. לא, חוק ההסדרה הוא לא קיצוני מדי. מול בגץ צריכים לעבוד רק בחקיקה. חבל שהליכוד פעם אחרי פעם לא נותנים לנו לחוקק פסקת התגברות נורמלית שתחזיר, שתרסן את בגץ. צריכים לרסן את בגץ, זה פשוט לא יאמן מה שקורה פה. צריכים להחזיר את הכוח לעם. אבל מתן, אתה צודק ב100%. השאלה היא אם במסגרת הממשלה הזאת המקרטעת שבינתיים ממשיכה לתפקד, אפשר יהיה להעביר כזה חוק. די, הממשלה הזו, ממשלה רעה, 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 לא עושה שום דבר שקשור בקורונה, וגם אנחנו רואים, אתה מבין, אם עכשיו הייתה לנו פסקת התגברות, אז המצב לא היה נורא כל כך. אמרו בגץ, טוב, שמענו, נחזיר את, נעשה חוק אחר, שיחזיר את בגץ למקום שלו, אבל גם בתוך הממשלה הזו, הם מגינים על בגץ, ממשיכים לתת להם את המטריה האווירית שבנימין נתניהו הבטיח שהוא ייתן להם, וממשיך לדבוק ולתת להם, ושר משפטים ששם לו למטרה לעצור כל חקיקה שתרסן את בגץ. אין שום סיכוי שעם הממשלה הזו נצליח לחוקק חוקים שירסנו את בגץ. פשוט ממשלה רעה שצריכה לעבור מן הארץ. חבר הכנסת נתן כהנא, אולי אתה תגיד שאתה הולך להגיש את החוק הזה, את חוק ההסדרה אפילו, כדי לפתור את הבעיה של מצפה קרמים. אתה מרים את הכפפה? התחייבו מנהיגי המפלגה שלנו שאנחנו נמצא את הדרך לעשות את זה. אני משוכנע שהדרך הנכונה זה לעשות את זה בחקיקה. אני מקווה מאוד שחברינו לליכוד שיזכרו קצת, שהם לפחות דיברו ברטוריקה של ימין, והצטרפו אלינו אחרי שאנחנו נגיש את החוק הזה שיחזיר את בגץ למקום הטבעי שלו. חבר הכנסת מתן כהנא, תודה רבה לך, ערב טוב. תודה רבה, ריקלין, ערב טוב. טוב, אנחנו עכשיו חוזרים פה אנחנו חוזרים פה לדרום תל אביב, ואני שמתי פה קופסה על השולחן. מבחינה אסתטית אמרו לי שזה לא נראה מי יודע מה, אבל אנחנו בחודש אלול. ומתברר שיש פה אנשים שעושים מעשי חסד. ערב טוב ליצחק וסרלוף. ערב טוב. אתה עומד בראש עמותת אחיד. אנחנו מדברים על אחיד אטינגר, זיכרונו לברכה. הרב אחיד אטינגר. שנרצח בצומת אריאל בפיגוע נכון, לפני קצת יותר משנה. ואתם הקמתם עמותה לזכרו שעושה מה? העמותה עושה הרבה דברים. טוב, בין היתר, אנחנו בתקופת הקורונה, אז אנחנו מתמקדים בעשיית חסד
חלוקת סל מזון לקשישים ונזקקים מדרום תל אביב. ומה זה? זה סל מזון? זה סל מזון שארזנו, שארזו, אפשר לומר, ארזו לוחמי מג"ב פה בגזרה. אז בוא נעצור פה ונעבור לאוריאל גורש. אוריאל גורש, רק תשים את המיקרופון ליד הפה. אני אציג את עצמי. כן, תציג ותסביר לי איך נוצר החיבור ביניכם. טוב, אני אוריאל גורש, מפקד צוות ביחידת שחר תל אביב במג"ב מרכז. בעצם נוצר קשר מרבנות מג"ב ששמע על המעשה חסד שעמותת אחיעד עושה, ונוצר קשר והם שמעו על מעשה החסד של אריזת מוצרי מזון לקשישים באזור דרום תל אביב, וישר קפצנו על ההזדמנות הזאת וכן רצינו להתערב ולתרום וכן לבוא ולעזור. מה שאנחנו בעצם עשינו, מה שהחלק שלנו, זה באנו והיום ארזנו את המוצרים. מה זה, החיילים בעצם של מג"ב בעצם התנדבו להרוס את המוצרים? כן, אנחנו... שהעמותה של אחיעד, זיכרונו לברכה, מביאה. בדיוק, הבאנו את המוצרים, לשמנו אותם בתוך האריזה, סגרנו את האריזה ועברנו בין הבתים, וגם כרגע אנחנו עדיין עוברים בין הבתים ומחלקים את המארזים לכל התושבים הקשישים והמוגרים שלא יכולים בעצם להגיע לסופרמרקטים ולהביא את המוצרים האלה הביתה בגלל הבעיה של הקורונה. א', כל הכבוד גם לכם וגם לכם, וכל הכבוד על החיבור ועל השיתוף פעולה. תודה רבה. איך החיילים מגיבים שהם משתתפים במעשה כזה שהוא לא, בוא נגיד, המעשה היומיומי הרגיל של מג"ב? החיילים שלנו גם מחונכים ויודעים שגם בשגרת הפעילות המבצעית, גם שאנחנו בסיורים השוטפים שלנו, איפה שאנחנו יכולים לעזור, אנחנו תמיד באים ועוזרים. אם זה במהלך סיור שגרתי, רואים שאיזה קשישה או אישה מבוגרת, קשה לה לעבור את הכביש או לעזור להם מסלים, גם את זה אנחנו עוצרים באמצע, ותמיד מגיעים ונרתמים. ושהם שמעו על ההזדמנות הזאת, ישר רצו ואמרו, אנחנו רוצים לעשות את זה ורוצים לבוא ולתרום. אתם יצרתם את החיבור אליהם בעצם? קודם כל התקשר אליי אליעד, רב של מג"ב, okay. רב של מג"ב פה מג"ב מרכז. ואני קפץ על ההזדמנות, אמרתי, בוא נה לראות את מג"בניקים שמחלקים סלי מזון, זה לא דבר שגרתי, בעיניי זה דבר מבורך, זה נותן לי מבחינתי ערך מוסף, קונוטציות חיוביות לפעילות, ובאמת היה חיבור מאוד מאוד טוב ונעים, אני מקווה שהוא ימשיך. והמשפחות שמחות לראות גם את שמגיע למגבניק ונותן להם סל מזון, ודאי שזה משהו מאוד מיוחד. אוקיי, בואו נשמע קודם כל פרטים. כמה חבילות כאלה חולקו? מישהו יודע להגיד? אני יודע. כמה? היום חולקו 40. 40 חבילות? כן. 40 כל שבוע אנחנו יוצאים לחלוקה של עשרות סלי מזון, זה תלוי בכוח אדם, זה תלוי בתרומות שנכנסות, זה תלוי בעוד, כל הזמן נכנסות עוד משפחות שצריכות. אז... מה זה נכנסות? פונים אליכם אנשים שאומרים על הרוצחים? כן, יש לנו מוקד, יש לנו מוקד של פניות, יודעים למי לפנות, אנחנו כל הזמן עוסקים ב... רגע, בוא תגיד קודם כל את המוקד, אני רוצה לשמוע. מי שבעצפים שלנו שומע, הוא יודע מישהו שנזקק, אז קודם כל תגיד בבקשה מה המוקד. המוקד, יש מספר ארוך שאני לא זוכר אותו, אבל אפשר להיכנס לעמותת אחיעד, לכתוב אחיעד בגוגל, הקישור הראשון שנפתח לכם. פשוט שם יש את כל הפרטים, אפשר להזין את הפרטים, ואנחנו מגיעים אליכם תוך יומיים, יוצרים קשר ונכנסים למאגר. המאגר כל הזמן גודל, ואנחנו מנסים כל הזמן לעמוד בקצב. והקצב גדל? זה לקראת החגים? תוך כדי שאנחנו מחלקים, אני מקבל עוד פניות של העיר רוצחה לשכנה שלה, שיודעת שהמצב שלה קשה. הוא אמר שזקנים וקשישים שלא יכולים לצאת מהבית, אז אני מוסיף שגם אנשים שיכולים לצאת מהבית, אבל הם פשוט לא יודעים לאיפה, כי אין להם כסף לקנות, ממש, כפשוטו. ברור. אוריאל, אתם פה בדרום תל אביב מוצבים? אנחנו בכל מחוז תל אביב, כן. גם בדרום תל אביב. תגיד לי... שקט פה בעצם עכשיו? או שאנחנו פשוט לא שומעים מה קורה? שקט לא שקט בכל הארץ. בגלל הקורונה אנשים פחות יוצאים, אנשים פחות מסתובבים. אפשר לקרוא לזה שכן, יותר שקט עכשיו. החיכוך פה עם האוכלוסייה בסדר? חיכוך שגרתי, לא משהו שונה, לא משהו חדש. אתה יכול לתרגם לי? קודם כל, אני יודע... כי אני יודע שקציני צבא מדרגה מסוימת, מפקח משנה, אמרת לי לפני השידור, נכון? כנראה שמה שאוריאל מדבר זה ביחס למצב השגרתי פה. במצב השגרתי באמת יש פה מציאות מאוד מורכבת. אני יודע לקשישים גם שפחדים לצאת מהבית בלי קשר לקורונה. ובעצם גם אחיעד ומנסה לתת מענה לדברים האלה. אנחנו מוצאים פה סיורים, גם שפי פז שמוציאה סיורים לדברים האלה, כדי בעצם לראות את השטח ולתת נוכחות פה ישראלית במקום. יש פה באמת, כמו שניתן לראות גם מאחורינו וגם מלפנינו, יש פה מציאות מאוד מורכבת של מסתנים בלתי חוקיים, זה לא סוד. ועם הדבר הזה אנחנו מתמודדים עם המציאות המורכבת הזאת, וגם כוח מג"ב פה בגזרה.
תגיד לי, האם השיתוף הזה עם הגב זה דבר שהולך להימשך? זה הולך להיות הלאה? מבחינתי, פדאי, מה זאת אומרת? מבחינתי זה כוח אדם שיכול לעזור לנו. הם באים ועושים את זה בשמחה. השיתוף פעולה פה היה מדהים. הייתה פה כימיה, והיה פה, היה פה בסיס נהדר ופורה, ומבחינתי כל שבוע. מבחינתנו זה מבורך. כן. תגיד, אתה שמעת שהוא אומר שיש פה אנשים שפוחדים לצאת מהבית? יכול להיות. מה אתה אומר על זה? יכול להיות שיש אנשים שפוחדים. אני לא רוצה להיכנס לסיבות כאלה אחרות. אני מתרכז עכשיו יותר בעניין של הקורונה, שזה מה שאנחנו רוצים לבוא ולהירתם ולעזור לו. שיש את האנשים המבוגרים שלא יכולים לצאת כי הם מפחדים, או שהם באמת יכולים להידבק, שהם בתחום הסכנה, אז אליהם אנחנו רוצים דווקא להגיע, ואליהם אנחנו רוצים להביא את הסל המזון. צריך גם לציין שנתוני הדבקה פה היו יחסית גבוהים מהרגיל בשאר המקומות. אז זה באמת אחד הסיבות ש... הקשישים חששו לצאת מהבתים. אז הם חששו בגלל הקורונה, אבל בגלל הקורונה ולא בגלל הסיטואציה המיוחדת פה בדרום תל אביב. אבל אני חייב להוסיף שמעבר לקורונה הקשישים מפחדים לצאת מהבתים. אני יודע לא על מקרה אחד ולא על שניים שהקשישים מפחדים לצאת מהבתים, כי מתחת לבית יכול להיות למסתנן, נרקומן, וכהנה וכהנה מנפלאות דרום תל אביב שלא שמעתם את זה מהיום. עד מתי המבצע הזה נמשך? כמה ש... בעזרת השם שלא יהיו אנשים שיצטרכו. טוב חברים, אנחנו בחודש אלול, כל אחד מכם יאחל משהו לעם ישראל. נתחיל איתך דווקא, אורל, מה אתה מאחל? מאחל לעם ישראל הרבה בריאות, שתעבור הקורונה, שכולם ימשיכו להיות בריאים, ומי שחולה שיחלים במהרה, ורק בריאות לכל עם ישראל. אני משהו אמר, וגם אנחנו נמצאים בתקופה של שסע ופילוג בעם, ואני חושב שאחד מהפעולות החשובות שצריך לעשות זה חלק מהחיבור הזה, זה בעצם ערבות הדדית, נתינה, ברגע שנותן למישהו שלא מכיר, למישהו שיכול להיות שהוא גם בדעות הפוכות ממני וגם בו אנטיתזה שלי, נוצר איזשהו קרבה והדדיות, וזה דבר שהוא מאוד מבורך בתקופה הזאת. חברים יקרים, תודה רבה לכם, שתהיה לכם שנה טובה וכמובן גמר חתימה טובה. שנה טובה. תשמרו על עצמכם כמובן, חיילי צהל, מג"ב. אתם החיילים שלנו. אנחנו נפנה למנדי ריזל, הכתב הצבאי של כל ברמה. ערב טוב לך, אתה יכול לקחת את החבילה. ערב טוב, ריקלין. מנדי, שומע אותי? הלאה. שומע, ערב טוב. תגיד לי, בוא נדבר על המצב בדרום. כוננות, חמאס, בלונים, מה קורה שם? בדיוק כיבוי האש, שירותי הכיבוי מסכמים את היום הבוער הזה בדרום. אנחנו מדברים נכון לעכשיו על 26 דקות מאז שעות הבוקר, ובשבוע שעבר שמענו כולנו את שר הביטחון גנץ אומר, דין בלון כדין רקטה. אז אם אנחנו עושים, שמעון, סיכום קצרצר מיום ראשון עד לשעה הזו, לפי הנתונים הרשמיים, 152 דקות בעוטף עזה, ואומר 152 רקטות. האם ישראל באמת הייתה מגיבה בכזו מפיצות ל-152 רקטות? אני מאמין שלא, אני בטוח שלא, ובעזה רואים את ההססנות של ישראל, מאיימים לפני זמן קצר כמה פלגים שם שמחדשו אולי כבר מחר, נקרא פעילות הבלבול הלילי, פעילות שבמסגרתה מגיע הספסוף לגדר המערכת, מטריל את כוחותינו, זורק מטענים רבה עוצמה שמפריעים מאוד למנוחת התושבים. צריך לומר גם, שימון, שהלילה הזה, אחרי כמה לילות שצהל תוקף ברצועת עזה בגלל הבלונים, הלילה הזה במפתיע או שלא במפתיע צהל לא מגיב לטרור הבלונים, הוא 152 שריפות. זה התורה רשמית. מנדי, תסביר לי בבקשה מה החבר'ה האלה בעזה, הם לא חברים, כן? מה הם רוצים? הם רוצים שישראל, הקורונה עכשיו מכה גם בהם ביתר סט, והם בגלל שארגון הטרור חמאס שולט בעזה, בסופו של דבר אם יש טענות לאזרחים על המצב, הם מפנים את זה לחמאס. אז חמאס מפנה את זה לישראל, וחמאס אומר, אנחנו רוצים את הסר פה על הפלסטינים מעזה להיכנס לישראל, משהו שהוא מאוד קשה ליישום, ולא רק בגלל הקורונה. עזוב בעיות ביטחוניות ואישורי שבק, ושבק מתנגד לזה וכו'. הם גם דורשים להגדיר את המענק מקטר. ועוד ועוד, והשליח הקטרי נמצא עדיין ברצועה מאתמול, וישראל עכשיו באה ואומרת, תקשיבו, אתם רוצים שאנחנו נגדיל לכם, נדון בזה, אין בעיה, תפסיקו באופן מיידי את השריפות, תפסיקו באופן מיידי את הרקטות וכו' וכו', אנחנו יהיה על מה לדון, והם אומרים, אנחנו רוצים כן, מנדל, אנחנו שואלים אותך את הסרת המצור בתמורה לשקט.
טוב, כן. הוא נעלם לנו מהקו. אנחנו שומע, פה נצא לפרסומות, ואתם תכף תחזרו לנו. אנחנו כאן נמצאים בדרום תל אביב. התחלנו עם מבצע מיוחד לכבוד חודשי תשרי, מבצע בשיתוף פעולה עם עמותת, עם עמותה יחד עם מג"ב. פרסומות, תחזרו אלינו. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בלב תל אביב, דיברנו על מבצע החסד מקודם, יחד עמותה, יחד עם אגב. ערב טוב לדוקטור גדי חיטמן. ערב טוב מר ריקלין. פשוט אני כל הזמן מתבלבל עם השם חיטמן, כי זה מזכיר לי חיטמן אחר. קודם כל, מילה על הבריזה. תענוג. תל אביב, סוף אוגוסט, קשה להאמין. נכון, מדהים, נכון? הוויה. אני זוכר הרבה יותר חם, למרות שמדברים על זה, שבין שבת לשני יהיה הרבה יותר חם. אני זוכר הרבה יותר חם, ואני גם זוכר הרבה יותר לך. ובסך הכל, אתה עם חולצה ארוכה, בשידור חי ב7:30 בערב בתל אביב. אני חייב להגיד לך. סך הכל נעים. נעים, בסדר גמור, זה לא מה שהיה בעבר. אבל בואו נדבר על נושא שהתכנסנו אליו, והנושא הוא מה שקורה בעזה. דיברנו מקודם עם הכתב. הכתב אומר, חברים, מה שקורה זה שהם רוצים כסף מהקטרים, הם רוצים, הם רב ומוחמד, רב עם אחמד. אני אגיד לך את האמת, אני לא מצליח להבין את האנשים האלה. הם רוצים גם כסף מהקטרים, ואני אנסה להסביר. אז כשערבים רבים ביניהם, הערבים לא רבים ביניהם. הם יורים על ישראלים? הערבים לא רבים ביניהם. קודם כל, ערבים גם רבים ביניהם. ולפעמים כשערבים רבים הרבה. ולפעמים גם כשערבים רבים ביניהם, הם יורים גם על ישראלים. אבל אנחנו עכשיו בעניין של לנסות ולהסביר מה קורה בינינו לבין חמאס. הטענה שלי היא מאוד בסיסית. ישראל היא שחקן סטטוס קוו מול רצועת עזה. היא לא רוצה הכרעה מדינית, היא לא רוצה הכרעה צבאית, והיא מעדיפה לשמר את המצב הקיים. זאת אומרת שחמאס קצת עם הראש מעל המים ולא יותר מזה, ואנחנו מדי פעם מרחיבים את הדייג, מחזירים את הדייג, פותחים את המעברים, לא פותחים את המעברים, די משחקים עם העניין. כסף קטרי, אגב, כמו שאתה מאיר, נכנס, כסף לא נכנס. חמאס אומרת, אני אומנם שחקן רוויזיוניסט, כלומר אני רוצה את כל פלסטין להחזיר אותה. רוויזיוניסט רוצה לשמוע? אני רוצה לשנות את המצב מיסודו, ואני רוצה להחזיר את פלסטין כפי שהם אומרים לבעלי החוקים, כלומר תחת שלטון אסלאמי. אבל אני מבינה, אחד, שאני יותר חלשה מישראל, שתיים, שאני צריכה לפתח מערכים צבאיים שיתמודדו מישראל ואני לא עושה את זה, ושלוש, וזה אולי יותר חשוב, אני צריכה גם לדאוג לאוכלוסייה שלי. בינתיים קרה עוד משהו בחצי שנה האחרונה, מה שהייתי צריכה באולפן ומאז לא דיברנו, אני שומע. גם הקורונה. נכנסה גם הקורונה. כל זה ביחד מביא את חמאס לסיטואציה שבה היא אומרת, אני מקבלת את תנאי הפסקת האש עם ישראל, אבל זה לא מספיק לי, אני רוצה עוד. ולכן היא מאתגרת אותנו. איך היא עושה את זה? איך היא עושה את זה? עושה את זה בשתי דרכים. פעם אחת היא עושה ירי של טילים, והרבה טילים לעבר הים, ומאותתת לישראל, תראו, אני יכולה. יש לי יכולה. אבל יריתי לעבר לים, כי אני לא רוצה איתה חימות. פעם שנייה, היא שורפת את השדות, כמו שאתה אומר. למה היא שורפת את השדות? למה? משום שבטרמינולוגיה החמאסית, שריפת שדות היא איננה טרור. אנחנו, זה חלק ממאבק. הם אנשים שרוצים את הארץ ובמקביל שורפים את הארץ? אנחנו לא בוויכוח. אוקיי. הם שורפים את השדות כדי שהיהודים ילכו מכאן. מבחינתם זה לא טרור, זה מאבק עממי. אתה ואני חולקים על זה במובן הזה שגם אתה מבין שזה טרור וגם אני מבין שזה טרור. כי הטרור הזה, כמו שהוא שורף שדה, יכול לשרוף אחר גם גן ילדים. כן, מבחינתי אין הבדל, זה טרור. אבל בתוך המשוואה הזאת, שאנחנו מגדירים טרור והם לא טרור, הם אומרים זה מאבק עממי, ולכן הם עושים את כל מה שהם יכולים כדי ללחוץ עלינו. אגב, הם לוחצים עלינו. כן, עכשיו אני שומע. אגב, כן. הם לוחצים עלינו לא רק בטרור, הם לוחצים עלינו גם באופן מדיני. איסמעיל הנייה וסלח ארורי נפגשו לפני יומיים באיסטנבול עם ארדואן, כן, והטורקים לוחצים גם על הקטרים להעביר את הכסף. כדי שהכסף יגיע, אגב, לישראל גם לא יכול להעביר את הכסף, אנחנו מבינים בדיוק למה ממשלת ישראל עושה את זה, כי שכסף שנכנס לעזה מייצר כוח קנייה בעזה, האזרחים לא מתמרמרים בעזה, יש שקט בעזה, בעקיפין אנחנו גם עוזרים לחמאס, אנחנו גם עוזרים לעצמנו, אבל אנחנו גם עוזרים לחמאס, ולכן גם אנחנו שחקן סטטוס קוו, וגם חמאס שחקן סטטוס קוו. עכשיו, כשהיא מזהה חולשה במשילות הישראלית, ומאבקי כוח בין בנימין נתניהו מצד אחד לבני גנץ מצד שני, אז היא אומרת, בוא ננסה לאתגר את הישראלים, וזה בדיוק מה שאנחנו רואים בשלושת השבועות האחרונים. אבל השאלה, האם יש משהו שישראל יכולה לעשות שישנה את זה? אתה הולך פה לשאלה אסטרטגית גדולה, נכון. שאתה צריך לשאול את הדרג המדיני ולא אקדמאי שיושב על העניין וחוקר אותו כבר שנים רבות. יש כאן שלושה מצבים, או הכרעה צבאית שאביגדור ליברמן לפני שנתיים דחף אליה, כן, ואז נתניהו לא הסכים והוא התפטר ואנחנו יהודים לאן גלגלנו, גם פוליטית. שתיים, הכרעה מדינית שאומרת לשבור את הכלים ולהגיד, אוקיי, אני לא מדבר יותר עם אבו מאזן, אבל אני הולך להסדר מדיני עם חמאס, נדמה לי שאנחנו לא שם, לא פוליטית, וגם דעת הקהל הישראלית לא בשלה לזה. ושלוש, להמשיך לדשדש. אתה הזמנת אותי לכאן הערב לדבר על עזה וחמאס. נכון. אני רוצה להסב את תשומת לבך גם למה שקורה ביהודה ושומרון. אנחנו חווים איזשהו
סוג מסוים של עלייה מסוימת בהיקף הטרור העממי בשבועיים האחרונים, גם כתוצאה מההודעה של, ראש הממשלה נתניהו על ההסכם עם האמירויות, כן? והעניין הזה צריך לשים אליו לב, משום שיותר ויותר פלסטינים, כן, שרואים את עצמם ממורמרים גם בגלל השלטון של אבו מאזן, גם בגלל ביקורת על השלטון של אבו מאזן שנטפל בקורונה, לא לשביעות רצונם, וגם שיעורי הבטלה שהולכים וגועים, יכולים לבוא בסופו של דבר למצב שיפגעו גם בישראלים. ולעניין הזה כדאי לתת גם את הדעת, אם אנחנו קוראים בשידור. כן, אבל מה אם ראש הממשלה מצלצל לך, מה אתה אומר לו? אני לא אומר לו, כולו מצלצל אליי. אני אם הוא יצלצל אליי, כן. אני אדבר איתו בארבע עיניים ואגיד לו מה אני חושב שצריך לעשות. יש רק שני מצבים פה, או צבאי או מדיני. המצב הזה של להמשיך ככה לשחק פינג פונג הוא מצב לא טוב, כי מי שמייצר בסוף את המשוואה, כן, זה חמאס ולא אנחנו, כי אנחנו כל הזמן מגיבים והם כל הזמן יוזמים, ובסופו של דבר גם ברמה הטקטית ההרתעה הישראלית נשחקת. לכן צריך לקבל פה החלטה אמיצה. עכשיו, אתה דיברת קודם עם, חבר הכנסת נתן כהנא, ודיברת איתו על מצפה כרמים, ועל האפשרות שאולי להעביר חוק בעניין של מצפה כרמים. זאת ממשלה שלא מתפקדת בישראל, ואני אומר את זה כאזרח, לא כמומחה, לא כפרשן פוליטי. איזה חוק יעבירו פה? והנמשל של זה הוא איזה מבצע צבאי יעשו ברצועת עזה. אתה רואה סיטואציה שראש הממשלה בנימין נתניהו ושר האוצר ישראל כץ ויואב גלנט שר החינוך בקבינט המדיני ביטחוני יחד עם גבי אשכנזי ובני גנץ וכחול לבן מייצרים מבצע צבאי בעזה? אני מתקשה לראות את זה. אני לא רואה גם תמיכה לזה. אבל אני גם לא רואה, אני גם לא רואה מהלך מדיני שעובר שוויון. ולכן בגדול הזירה הפלסטינית גם בעזה היא די סטטית, ומה שהיה הוא שיהיה. דוקטור גדי חיטמן, תהנה, תמשיך לענות מהבריז, אנחנו נצא לפרסומות, אל תלכו לשום מקום, אנחנו כאן בדרום תל אביב. תכף יהיה פה דוקטור גדי טאו ודודו אולצמן ושפי פס, אל תלכו לשום מקום. פרסומות. ערב טוב לענת רביבו. נאוה רביבו, ערב טוב. כן, ערב טוב. כן, אמא של עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה, השם ייקום דמו, ערב טוב. את ביקרת בבית משפחת הנרצח. כן, בבית של הרב אוחיון. הרגשתי צורך כן, אז... כן, הרב שי אוחיון. מה? כן, ואת באה לבית ומה את אומרת שם למשפחה? אני לא אומרת למשפחה, אני יצאתי מהבית שלי כדי לנחם את האימא, את האישה, את האלמנה. לי היה צורך לראות אותה, לפגוש אותה, לחבק אותה, להגיד לה שאני איתה, למרות הכאב הגדול שיש בי, ועדיין מנסה לאסוף את השברים שבי. אני הרגשתי צורך אז לקום בבוקר ולנסוע אליה, ואיך שהיא ראתה אותי, היא התחילה לבכות ולחבק אותה, ומה שראיתי זה שלושה ילדים מסביבה וילדה בוגרת גדולה שמנחמת אותה. זאת האמת שלנו? זה מה שאנחנו צריכים? שאישה מאבדת את בעלה ברצח שהיא מחכה לו שיבוא לשמור על הילדים, כשהבוגרת שלה בת 14 מנחמת אותה, מלטפת אותה, מטפלת בה? אני הרגשתי צורך ללכת, לקום עם כל הכאב ולחבק אותה. זה מה שעניין אותי, לחבק, וזה מה שעם ישראל צריך לעשות. זה אומנם אזרח, קודם כל, כל הכבוד על המעשה. נאוה, אני רוצה לשאול אותך. אנחנו התבשרנו עכשיו בערב שבג"ץ החליט להרוס את היישוב מצפה כרמים. נדמה לי שאתם ניהלתם מאבק, גם עשיתם הפגנה בלב תל אביב, אחרי שהשופט מזוז סירב לי... עצרת, אוקיי. עשיתם עצרת אחרי שהשופט מזוז סירב להרוס את בית המחבל. איך את מרגישה בערב הזה כשאת חושבת על זה מול זה? מה אני מרגישה? אני מרגישה שכרגע, בגלל שזה בידיים של השופטים, זה איכשהו ממתין. אבל המקרה הזה של אוחיון רק מדגיש את העניין הזה של הרתעה חד משמעית, וכמה ההחלטה של השופטים הייתה מוטעת. יכול להיות שאם היו מחליטים להרוס את בית המחבל שרצח את בני יקירי בחורי אהובי, זה אולי לא היה קורה. זאת לגיטימציה שנתנו לעוד מחבל לקום בוקר אחד ולרצוח בדם קר אזרח חף מפשע בדרך לביתו.
היום אני יצאתי אליהם, אני חששתי להשאיר את הבנות לבד בבית. הפחד רודף אותנו. וזה מה שאנחנו רוצים בארץ ישראל, ארץ שלנו. נווה, את בעצם אומרת פה, את בעצם מאשימה את בית המשפט, ובמיוחד את השופט מזוז, את אומרת, ובכלל פה את השלטונות, שאם היו נוקטים גישה יותר תקיפה, יותר מהירה, והורסים את הבית של המחבר הארור שרצח את הבן שלך, שם יקום דמו, יכול להיות שזה היה מונע את הרצח הבא. אני לא מאשימה, אני מצפה שיגידו שהם טעו, הרתעה חד משמעית, שלא משתמעת לשני פנים, הרתעה חייבת להיות לאלתר. והם החליטו שהם הולכים לדיון מורחב, אז אני מצפה שהדיון המורחב ייתן את אותותיו. גם בעקבות המקרה של עמית, ובנוסף, בעקבות המקרה המזעזע הזה שקרה לחף מפשע בדרך לביתו. זה אזרח נבא, ישראל לכל מתכננים, דבר. זה שעמית אתם... שירת בצבא ונפל בצבא, זה עדיין לא מבדיל אותו מזה שהוא אזרח מדינת ישראל. בהחלט. אני לא מאשימה את השופטים, אני מצפה מהם להמשיך... שישנו את הדעה שלהם. נבא, את שומעת אותי? כן. נבא? כן, כן, אני שומעת. אני שואל, האם אתם מתכננים להמשיך את ההצהרות שלכם עד שתשמעו החלטה מבית המשפט? אנחנו ממתינים להחלטה חדשה שאומרת ארס בית המחבל, לאלתר, נקודה. לזה אנחנו ממתינים. נבר אביבו, תודה רבה לך ושיהיה לכם בהצלחה. תודה גם לכם. שפי פז, ערב טוב. ערב טוב, שמעון. בא לך לחסום פה איזה כביש? בא לי לרוקן את כל הרחוב הזה, תראה מה הולך סביבך. אנחנו נחסום כביש, אל תדאג, בזמן שלנו. תגידי, אנחנו פריירים, אנחנו מפגרים. איך נוצר פה מצב שיש בו בעצם שתי מערכות חוקים? מערכת חוקים אחת למתנחלים חרדים וימנים, שלהם מותר להתנהג באלימות, מותר להשתמש במכת"זיות, ומערכת חוקים אחרת לשמאל שאסור להשתמש במכת"זיות, והפרקליטות מוציאה דפים, דפי הנחיות מיוחדים, איך ללטף את החבר'ה המתפרים. איך זה קורה? אוקיי, בוא שימה. אנחנו ב-2020, שפי. שימה, בוא אני אהפוך לך את זה. איפה טעינו? מה הייתה הטעות? טעינו המון, אבל אנחנו לא טועים יותר. לא טועים יותר? לא, בוא אני אהפוך לך את זה טיפה. אני אגיד לך משהו שאתה לא מצפה לו. הפרקליטות לא מגישה כתבי אישום נגד מפגינים כבר הרבה מאוד זמן, גם שלנו וגם שלהם. באמת? אני היום ישבתי ובדקתי את כל הרישום. את כתבת משהו על איזה דלת. רגע, תן לי. לקחו אותך למשפט. זה לא, זה שני הדברים שונים. אוקיי. תקשיב לי שנייה. הפרות סדר, התפרעות מקום ציבורי, אי ציות להוראות שוטרים, כל הבולשיט הזה. הפרקליטות כבר המון זמן לא מגישה כתבי אישום. יש לי איזה 30-40 סעיפים כאלה, רשומים, יפה, שחור לבן. אוקיי. אבל, תקשיב. עכשיו, אני אישית קראתי כבר המון זמן גם לפרקליטות לנסח, לגבש כללי התנהלות מול מפגינים, גם למשטרה. אני בסך הכל מרוצה, ואני גם מרוצה, ומיד יהיה לך את האבל. רגע. אני גם מרוצה שהשמאל הכריח אותם לגבש את זה. אבל... שפי. אבל... שפי. למה היום? את מימה? לא, שמעון, אני לא. למה היום? למה היום? זאת השאלה. השאלה היא לא האם יש את ההנחיות האלה, כי אני אומרת לך חד משמעית, לא טובעים כבר הרבה מאוד זמן על הסעיפים האלה. השאלה היא למה היום, וזאת השאלה הגדולה שאתה צריך לשאול. למה היום? כיוון שהיום אמרה הפרקליטה, ליטמן, שההנחיות כבר קיימות. מינואר. למה פרסמו את זה היום? תגידי לי את. עכשיו אנחנו הולכים לבלפור. עכשיו אנחנו הולכים להפגנות השמאל, אנחנו הולכים לבלפור, אנחנו הולכים לכל הסיפור הזה. ברור שיש פה תרגיל. אין ספק שיש פה תרגיל. אבל בסוף, עכשיו אמרתי, אנחנו כבר לא פריירים, כי אנחנו נבחן אותם. עכשיו אנחנו נבחן אותם. אנחנו נחסום כבישים, שפי. ואנחנו נראה מה יקרה. שפי. ואנחנו לא נצייק להוראות שוטרים ונראה מה יקרה. שפי, כמה את יכולה להיות מימה? אבל בוא נראה, בוא נעשה אותם. את לא מבינה שזה שוב... קראתי לך היום להרגל חסימת כבישים, נכון? בוא נעשה את זה. את רואה, אתם הולכים הערב לעשות? לא, אני אעשה את זה. מתי? אני לא אגיד לך מראש, אני צריכה שהמשטרה תחכה לי. זה יקרה. ישברו לכם את העצמות. שישברו לכם את העצמות, אני הרגילה. הם יודעים בדיוק את ההבדל, השוטרים יודעים מה התקשורת ומה הפרקליטות תגיד. ברור שהם יודעים, לכן נבדוק אותם.
אבל בוא נבדוק אותם, כי בגדול, תקשיב שמעון, בגדול, אני אומרת לך את זה עכשיו בתור מפגינה עם הרבה היסטוריה, בגדול אין שום סיבה להתייחס למפגינים, ולא משנה אם הם שמאל או ימין, בתור עבריינים. אם הם עושים דברים שאסור להם לעשות, הפרעה רצינית לתנועה, ונדליזם, תקיפת שוטרים, שיכנסו ברבק של אימא שלהם. אבל על הפרעת תנאי רישיון הפגנה, לא צריך, באמת שלא צריך. אבל שזה יהיה שוויוני. אני רוצה תקיפה שוויונית. ואני גם רוצה, עדיין אני מחכה, ואמשיך חכות, לשמאלני הראשון שיעצר ויואשם וילקח לבית משפט על גרפיטי. אוקיי? אני רואה הכל, אני רואה הכל. נו, את לא רואה? את לא רואה שזה איפה ואיפה? אתה מספר לי, אבל אני הקו הגנה שלי בשני דיונים, בשני המשפטים, זה איפה ואיפה והגנה מן הצדק. אבל זה לא אותו הדבר. זה לא אותו דבר. זה אף פעם לא אותו דבר. זה אף פעם לא אותו דבר בחייך. איך אומרים בשמאלנית זה לא אותו הדבר? אתם פשיסטים. בוא נדבר פה קצת על האזור. בוא נדבר מה קורה פה. קודם כל, בחיים, אני פשנים, לא ראיתי כל כך בישראלים בפינה הזאת, שזה די נחמד. שימי לב, נכון? כן, כן, יפה שהגעתם, והם מתנהגים יחסית בסדר. כן, אני אספר את האמת לך ולצופים. ניסינו להיות באמצע, הייתה קצת יותר... עזזנו לקצה, היה קצת... אוקיי, בואי, תן לי לדבר, ממש, תן לי כמה דקות לדבר על מה שקורה פה, אוקיי? שלשום, כי אני צריכה לעזור, שלשום, אנחנו הותקפנו בגינה ציבורית, לא פה, בשפירה, שזה יותר אזור של משפחות, הותקפנו על ידי חבורה מאוד גדולה של אמהות וילדים, לא גברים, בגלל שצילמנו בגינה. עכשיו, החוק מתיר לי לצלם, זה חוקי לגמרי. אומרים להם שוב ושוב ושוב, זה חוקי, זה לא עוזר. ישבנו על ספסל, צילמנו קצת, התחילו הילדים להסתובב סבירנו ולקלל, ואני לא אגיד מה הם אמרו, כי זה ערוץ 20, אתה יודע. כן, בואי נשמור על שפה. אסור פה לקלל. כן. התחלנו לצלם יותר ברצינות, זה הגיע לתקיפות, שוברו לי את הטלפון, 800 שקל נזק. 4 פעמים העיפו לי את הטלפון מהידיים. עכשיו, הילדים, תקשיב, זה לא רק הילדים. האמא אומרת לילד, ותקשיב טוב, אמא אומרת בפנים שלנו לילד, אתה יכול לזרוק על האבנים, אסור לה לגעת בך. עפו עלינו אבנים. אבנים, אינטיפאדה. ילדים קטנים, אבנים, הכל מצולם. אני קיבלתי מכות משתי נשים. הבעיה שלנו הייתה בסוף המשטרה, ואני גם את זה אגיד, פה, בלב נווה שאנן, השוטרים לא מגינים עלינו. השוטרים הגיעו, אמרו, תלכי הביתה, את מתגרה בהם. עכשיו, תקשיב, 100 מטר מהבית שלי, מדהים. אני יושבת על גינה, תלכי הביתה, את מתגרה בהם, והילד הקטן, ילד ב8, אומר לשוטר, איציק, זה נכון, אתה צודק, היא מתגרה בנו. אתה קולט העניין? אני קולט. השאלה אם אנחנו קולטים. הם הלכו, חזרו אבנים, הזמנו שוב משטרה. מגיע שוטר, אומר לנו, זה אתם, אתם תמיד מתלוננים. אתם לא מעניינים אותי. הלך לדבר עם הילדים, עם האימהות ועם שתי שמאלניות שהיו בגינה. אנחנו בכוח דרשנו לקבל, את יודע, להגיד מה קורה פה, ושוב היה מין תפיסה שתלכו מפה. אין לכם מה לעשות פה, אין לכם מה לחפש פה. תקשיב, זה שאליהם. אני לא חושבת שאנשים קולטים, ואני מנסה להעביר את המסר הזה בלי הפסקה. אנשים לא קולטים. זה שלהם, המשטרה משתפת איתם פעולה, המשטרה מבחינתה, אנחנו... כי התקשורת והפרקליטות תומכים בהם, אבל שפי, נכון? אנחנו צריכים להמשיך. תמשיך. שפי פס, תמשיכי להיות חזקה, כל הכבוד, ותמשיכי להתלונן. ואני ומעניין אותי לשמוע מתי יחסמו את הכביש. אני אבדוק אותם בכל התחומים. אנחנו נבדוק אותם, אני מתערב איתך שזה יהיה שונה. יאללה, אנחנו סבבה. רוצים לפרסומות, תכף יהיה פה דוקטור גדי טוב. נבדוק מה קורה בארצות הברית. אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו לדרום תל אביב, ברחוב נווה שאנן, גדי טאוב, פודקאסט שומר הסף. מומלץ, כדאי לכם, מעניין ומרתק ומצחיק, ערב טוב. ערב טוב. תשמע, אנחנו קראנו לך כאן היום, כי אני עוקב אחריך בטוויטר, ואני רואה שאתה פעם אחר פעם אומר, אני רוצה להתחיל אותך דווקא מזה, שכתבי החוץ ישנים בעמידה, ולא מודעים למה שקורה באמת בסיפור האמיתי,
בארצות הברית. כן, זה אתה עומד מאחורי המשפט הזה? לגמרי עומד מאחורי המשפט הזה. קודם כל, תשמע, קודם כל הבטלנות זה הדבר העיקרי אצלם. אז מתרגמים את העיתונות הליברלית. עכשיו, ככל שהעיתונות הליברלית מתרחקת מהמציאות, ככה גם הם מפליגים לשם. יחד הם עוד חושבים שהייתה קנוניה בין פוטין לטראמפ. הם לא שמעו שדוח מולר גמר את זה, כי הם קראו את הספין של הניו יורק טיימס. ותודה, הם לגמרי מגששים באפלה. עכשיו, מאז העולם התהפך כמה וכמה פעמים. בארצות הברית זה כבר עובדה שזה התפוצץ העניין שבאוקראינה? שהיה סיפור גדול? התחלפו כמה דברים. היה הקנוניה הרוסית נפלה. נפלה. עכשיו גם תחשוב איזה דבר מטומטם זה לחשוב את זה. טראמפ זה הסיוט של פוטין. זה הסיוט של פוטין. הוא הרס את מחירי הנפט. תכף תוכלו לדבר על כלכלה. גדי. הוא גמר על פוטין. גדי, ניסו לשכנע אותנו שטראמפ אנטישמי. אני לא יופתע מכלום ממה שמסו להגיד. בדיוק. טראמפ אנטישמי הרי. אז מה קרה? זה נגמר בכל יבבה דקה, כי הם ציפו שהקנוניה הרוסית תספק להם אימפיצ'מנט. ואז ברגע האחרון מולר שם את זה על השולחן, ואין קנוניה רוסית. מהר מהר המציאו קנוניה אוקראינית בשביל לעשות אימפיצ'מנט. ועשו אימפיצ'מנט שזה הבן של ביידן, נדמה לי, קשור שם. לא נשגע את הצופים שלנו. אבל זה דבר על שמאלנות שאני יכול להגיד לך. תן לנו, זה אני אוהב. שהיא כולה פרוג'קשן. כאילו, החטאים שלנו, אנחנו עכשיו נקרין אותם עליך, ונעשה את כל מה שביידן עשה, הם ניסו להעליל על טראמפ. הרי ביידן ישב שם, הבן של ביידן, זה משפחה מושחתת, הבן שלו יושב בדירקטוריון של חברת אנרגיה אוקראינית. מה הוא עושה שם? הוא לא יודע אוקראינית, הוא לא מבין באנרגיה, מה הוא עושה שם? וטראמפ השם! טראמפ השם! אז זה בגלל שאבא שלו ניהל את המדיניות האמריקאית. אמרת אבא שלו, אני רוצה לשאול משהו עליו, בסדר? על ביידן. על ביידן, ג'ו ביידן. ג'ו ביידן. תגיד לי עכשיו ברצינות ותענה לי בכן ולא. בסדר, זו שאלה מאוד פשוטה. יש בעיות בצנרת למעלה? אובייסלי יש בעיות בצנרת. לא, אנשים לא הבינו מה זה אובייסלי. אז אנשים בימין לא יודעים אובייסלי. יודעים אובייסלי, אבל תגיד להם כן או לא. הוא לא מצליח, הבן אדם לא מבין איפה הוא. אתה יודע, עכשיו חלק מהדברים שהוא עושה... אתה עכשיו אמרת משפט, באמת הוא לא מבין לפעמים איפה הוא? הוא כמה פעמים טעה בקשר למקום שבו הוא דיבר, אני לא יודע אם כמה פעמים אני ראיתי אחת. אבל אתה יודע, הוא עושה דברים שהם ממש ברמת התמהונים. כאילו, אומרים לו, אולי תעשה מבחן קוגניטיבי? אמר לו, שאל אותו מראיין, האם עשית מבחן קוגניטיבי? אז הוא אמר לו, תגיד, על מה אתה מדבר? אתה רוצה שאני אשאל אותך אם עשית בדיקת קוקאין? שאתה יודע, מגיש שחור אור, יושב בטלוויזיה, מה אתה אומר לו, שהוא נרקומן? כאילו, עכשיו, זה מה שאתה אומר עכשיו, המגיש, היה אלגנטי, התייחס על זה יפה והחליק את זה. אבל לאחר הוא אמר, אם אתה מצביע לטראמפ, then you ain't black. עוד הוא אמר את זה כאילו במילים, כאילו בסלנג של... עכשיו, מאוד קל להוציא עליו, כי הוא, אם היו... הפוקוס עליו כמו ש... הרי טראמפ, כל דבר שהוא אומר מעוותים חמש פעמים, כמו בישראל, מעוותים חמש פעמים כדי למצוא בזה איזה גזענות. ביידן היה נגד הבאסינג אז, הוא היה נגד הדסק... אני לא יודע מה זה באסינג. אז היה בתי הספר לשחורים וללבנים היו נפרדים בדרום, בשביל לעשות דסגרגציה, התחילו להסיע באוטובוסים, הוא אמר זה יהיה ג'ונגל, זה יהיה זה, אתם תאר לך שימני היה אומר דבר כזה, מה היו עושים? אבל אני איתך מה הבעיה עם התיאור שלך, גדי. כן. ביידן מוביל בסקרים. מה הקלה? קודם כל, אני מזכיר לך שגם הילרי הובילה בסקרים. לא בפער הזה, נדמה לי שנייט סילבר נותן לו יותר ממה שהוא נתן ל... קודם כל זה תלוי מתי, אבל... אני, אתמול אמרה לי את זה בשומר סף קאולין גליקמן. אמרה לי, אני לא מאמינה יותר לסקרים, כי תחשוב, תסתכל על האלימות של השמאל. מישהו מתקשר לאימא לשני ילדים, אומר לו, שלום, אני סוקר, בעד מי את? אומרת, רגע, אני יודעת שהוא סוקר? אני אגיד עכשיו, טראמפ, יעיפו את הילדים שלי בבית ספר. מה אני צריכה לראות? מה, גם שם יש פחד מהשמאל? תשמע, סקוט אדמס, שהוא אחד, הוא קריקטוריסט והוא נורא מצחיק, הוא אומר, אני אומר שאני בעד ברני. הוא אומר, זה יותר בטוח, למה לי? אני אגיד שאני בעד ברני. כי זה, לא, תסתכל על הדבר המפחיד הזה. אנשים חוטפים מכות. היה סרטון המזעזע הזה של אישה יושבת במסעדה, המון ענק של אנטיפה, רוצה שהיא... תודה, זה כאילו... אמרת אנטיפה, אתה אומר שההפגנות בארצות הברית, בניגוד למה שנראה מפה, יזיקו לדמוקרטים ויעזרו לטראמפ. תשמע, הם אומרים את זה, הם אומרים את זה. ב-CNN יש מגיש, איך אומרים, לא הבמבה הכי צובה בסקית, דון למון. והוא אמר, תשמעו, אולי כדאי להרגיע את המהומות, כי זה מתחיל, אנחנו מתחילים לראות את זה בסקרים, וזה לטובת טראמפ. עזוב, לא נרגיע את המהומות, כי פרסמתי היום בטוויטר, ילדה בת 13, יראו לה בראש, ליד אמא שלה. סתם כי משתוללים ברחובות. לא בגלל זה. לא קשור. עכשיו, אם היה ילדה שחורה, אם היה לבן, אמריקה הייתה
הרי מתהפכת. כנראה שזה מישהו שחור, כי לא כותבים מה הצבע שלו. אבל מישהו יזכור את הילדה הזאת? מישהו יזכור את הילדה הזאת אחרי ג'ורג' פלויד? גדי, מי לוקח את הבחירות? אני... חבר'ה, תקליטו בבקשה. כן, גדי טאו. יש לי נוסחה. כן. לולי הקורונה, כן. הייתי אומר לך שטראמפ לוקח בהליכה. אבל הקורונה זה ג'וקר. האמת שזה ג'וקר, אז אני לא יודע מה לעשות עם החבילה הזאת. ואני, אתה יודע, בן גוריון היה אומר, יש לי מומחים לעבר. אני צריך מומחים לעתיד. אז אני מומחה לעבר. אז בוא נצרף לתוכנית שלנו על השיחה הזאת, מומחה לכל הדברים. דודו אולסון שותפים, מדי פעם. ערב טוב. הקורונה היא נעלה. מה המצב הכלכלי? נו. אתה מסתכל על המועמדים, לא הוא בסדר ולא הוא בסדר. זה צדרייטות. זה אנשים, איך קוראים לזה? זה אנשים שבעצם לא שפויים, כל אחד בדרגה אחרת. גם טראמפ לא בסדר, כי אתה שומע דברים שהוא אומר, אתה אומר, זה נשיא ארצות הברית שמדבר ככה בעת משבר הכי גדול שקיים היום בעולם. ומצד שני, אתה רואה את ביידן, כפי שגדי מתאר אותו וכפי שגם אני רואה אותו, אז אתה אומר, תשמע, זה לבחור בין הגרוע ביותר לגרוע אולי פחות. אבל הבן אדם סקלורוסטי. הבן אדם, אני רואה אותו, הוא דמנציה. הוא מדבר, הוא מתחיל, שואלים אותו מה קורה, הוא אומר, כן, שלגיע ושיבת הגמדים זה מגיע. מה זה? זה אמרו לו, תעשי, הוא פתאום יכול להגיד לו, יעצים שלו, תפציצו. רגע, אבל אתה רוצה שאיך קוראים לזה, שנשיא ארצות הברית יגיד שיקח אקונומיקה בשביל... מעדיף את זה? מאשר להגיד תפציצו. בוא נלך למה שקורה אצלנו דווקא עם אזרח אמריקאי. יאללה, סטנלי פישר, למה הוא מעצבן אותך? הוא אמור להיות דירקטור בבנק הפועלים ואתה משתגע. שמה, זה לא אני רק משתגע, משתגעים עוד הרבה מאוד אנשים, וגם במיוחד בקהילה העסקית. ואני אגיד דבר אחד, סטנלי פישר היה יושב ראש יושב ראש בנק ישראל, ואיך קוראים לזה, ונגיד בנק ישראל. הוא לא יכול בתור רגולטור לבוא עכשיו, לעבור לצד שני, ולהיות יושב ראש של הבנק הכי גדול במדינה. זאת הכוונה שלו, זה הרצון שלו, זה אחד. למה לא? הוא לא יכול, אתה לא יכול להיות. אני אגיד לך, יש לי חבר טוב, שקוראים לו מורשה טרי, שהיה יושב ראש הרשות לניירות ערך, אמר, אחרי שסיים את תפקידו, אני רגולטור, הייתי, לא אלך להיות דירקטור. הוא כבר מלא שנים, לא? מה? עברו כמה שנים. אצל משה עבר הרבה מאוד זמן, ואצל איך קוראים לו, ואצל סטנלי לא עבר הרבה מאוד בן, אבל סטנלי הוא רעה חולה. זאת הרעה החולה בארצות הברית. מה שקורה היום בארצות הברית עם הכלכלה, סטנלי פישר הוא חלק מהתהליך הזה. אני אזכיר לכל הצופים מה קרה ב-2008 בארצות הברית. סטנלי פישר היה נגיד הבנק המרכזי של ישראל, הוריד את הריבית בחדות, לא הייתה פה שום בעיה עם נושא הנדלן, ואז ראינו בעצם את השווקים מתפרקים כלפי מטה, אנשים הלכו ו... אתה לא מאשים אותו בסאב פריים, במשבר בארצות הברית. אני לא מאשים אותו בסאב פריים, אני מאשים אותו פה בבעיה של, איך קוראים לזה, של הבועה בנדלן, בזה שהיום הצעירים לא יכולים, והוא אמר את זה, אני עשיתי את... עזוב את סטלי, אני רוצה לדבר איתך על כלכלה בארצות הברית, בסדר? נסו להסביר לי גם אתה גדי אם אתה יכול, איך מצד אחד, ההפרש בין הכלכלה הריאלית, מה שקורה בשוק, מה שקורה במנהטן ברחובות, חנויות נסגרות, רע מאוד. ואתה ראית רק היום, קיבלנו עוד מיליון מובטלים. מיליון מובטלים. עוד. ואז אתה פותח את המחשב ורואה מה קורה בבורסה, חגיגה במשטרה. למה? אני... רגע, למה? לא יודע. למה? כי הבנק המרכזי מדפיס כסף, הולך, קונה, תלך הדוגמה, הבנק המרכזי קונה אגרות חוב של אפל. אפל זה לא חברה בעייתית, אין לה בעיה עם תזרים מזומנים. אפל זה החברה היום הגדולה ביותר, עם שווי שוק למעלה משני טריליון דולר. הוא מדפיס כסף, קונה אגרות חוב. החברה מקבלת את אגרות החוב, מה היא עושה? קונה את המניות של עצמה, בכסף שהנפיק הפד. אתה מבין את הטירוף שקיים, ואז בעצם החברה לא גודלת באופן מטורף בהכנסות שלה, אבל מסתכלים, כאשר החברה מפרסמת את שורת הרווח, מחלקים את הרווח במספר המניות, אבל ככל ש... מה הקצה של זה, דודו? מתי זה מתפוצץ? זה מטורפת, שאני מעריך שלקראת הבחירות, אנחנו נראה פיצוץ מטורף בבורסה האמריקאית. אחרי הבחירות אתה מתכוון? אני אומר לקראת הבחירות. למה לקראת? מכיוון שהדברים לא קורים אחרי, הם קורים לפני. ככה זה הדינמיקה. וכשאני מסתכל, לדוגמה, על מדד הפחד באמריקה, ואתה רואה את הבורסה בארצות הברית רושמת יום אחרי יום אחרי יום שיאים, אבל השיאים הם רק במדדים המובילים, בשלושת המדדים. תסתכל על המדדים של הראסל 2000, של 2000 החברות, תסתכל מדדים אחרים, כולם בירידה, אין להם שיאים חדשים. לכן אתה אומר שג'ו ביידן ינצח.
אני אומר שג'ו ביידן ינצח, לא בגלל שהוא הברקה גדולה, אני אומר. תביאו לי אמבולנס, בבקשה. הוא סקלורוטי, הוא לא יודע איך קוראים לו. אני מסכים איתך, אבל מה לעשות? שימון, ג'ו ביידן לא הולך להיות נשיא. אם הוא ייבחר, זה לא הוא יהיה הנשיא. וזה לא קמלה האריס. לא, זה גם לא קמלה האריס, זה אובמה. אובמה מנהל את העניינים. אובמה זה אחד הנשיאים היחידים במאה שנה. שנשאר בוושינגטון. שנשאר בוושינגטון, והוא נותן את הטון, וכל דבר זה האנשים שלו, ואובמה נכנס לתוך כל המערכות, ואובמה מינה את כל הבירוקרטיה במשך 8 שנים. חברים, אני חייב להעביר, יש חדשות. יש לך עוד שני אנשים, ברני סנדרס. דודו אולצמן, תודה רבה לך. גדי טאום, תודה רבה גם לך. ליטל שמש מירושלים, המשדר המרכזי והמדהים של ערוץ 20, אלייך ליטל.